מקובל שכותב, אז הוא כותב מתוך ההרגשה שלו, שהוא מרגיש וכך נשפך לו על הנייר. ואנחנו צריכים לגשת לא מהאור לסיפור, מחושך, להשתדל לדמיין אותו, לסדר אותו נכון. על מאמצים האלו הם מאמצים טובים. דווקא הם כבר התיקון. כשאתם שואלים אותי משהו, אז לי כאילו קל לענות. לפעמים אתה מקבל תשובה שאתה לא ציפית, כן? וזו תשובה על השאלה שלך. למה לי קל? שאלות ותשובות זה הכי קל. אתם רואים עליי ככה, כן? כי אני מוצא את זה פשוט מהכיס, מה שיש לי. זאת אומרת, מההשגה, מההרגשה. להגיד משהו על הרגשה זה מאוד קל. זה כבר נמצא בתוך הכלי, בתוך רצון. מה שאם כן, אם אנחנו קוראים מה שכתב בעל הסולם, רבש, או מקובלים אחרים, אז אנחנו צריכים כאן מאמצים, אנחנו צריכים להשתדל להתלבש אולי במה שהם כותבים, אנחנו צריכים לבטל את עצמנו, אנחנו צריכים איכשהו להתקלל בשורש, ששורש זה מה שהם כותבים. ולכן זה הרבה יותר קשה. אבל דווקא העבודה הזאת היא מביאה לתוצאה יפה. מתלמידים המורה מרגיש או מקבל יכולת להרחיב את הכלי, כביכול ברוחב, מכל מיני השאלות שלהם. וזה לא מספיק, אבל כדי לעלות, הוא צריך ללמוד מהמקורות, מהמקובלים, מהמורים שלו. כך כל אחד מאיתנו. זה כמו שאתה עם החברים. אתה לא יכול ללמוד מהם הרבה. אתה רק לומד איך להרחיב את הכלי, איך להבין יותר, להרגיש יותר, אבל באותו מישור. לעלות זה אתה צריך מורה. חי או לא חי, זה לא חשוב, אבל אתה צריך קשר לעליון. אבל קשר עם החברים זה נותן לך יסוד במה שהשגת, אז אתה מרחיב את הדברים האלה. אתה מוסיף 10 ספירות פרטיות, כאילו. כשאני לומד בעל הסולם או רבש, אני משתדל לגשת בהכנה שלי כזאת שאין לי במשפט הזה שאני עכשיו קורא שום הבנה. אני לא מכיר אותו, לא יודע, ושיהיו ביניך כחדשים. זה נקרא לגשת מתוך החושך.